זה התחיל לפני 1878 שנה. טוב, בסדר? אפשר להתחיל? יופי. מההתחלה? כן. מה קורה שם עם פוטו עיוור? כן, מעולה. רואים פה? יופי. כשג'ורג' וושינגטון רצה להקים את אמריקה, את ארצות הברית של היום, הוא היה צריך כסף. הוא ניגש לאחד מהידידים שלו היהודים וביקש ממנו הלוואה. היהודי הזה אחרי יומיים בא אליו ואמר לו, השגתי $100,000. אמר לו ג'ורג' וושינגטון, עם $100,000 אפשר לפתור את מגדל העמק, לא את ארצות הברית. אני צריך עוד כסף. אמר לו החבר היהודי, תן לי כמה ימים, אני אנסה לארגן. הלך, דיבר עם כל החבר שלו היהודים, השיג $800,000. תעצני, אחורה. 800,000 דולר. בא לג'ורג' וושינגטון עם $800,000 יעקב, ואמר לו כך, עם $800,000 האלו, ג'ורג' וושינגטון הקים את המושג שנקרא ארצות הברית של היום. כמובן שהיום זה התפתח, אבל אני מדבר איתכם לפני למעלה מ-150 שנה. ארצות הברית של היום קמה בזכות אותם $800,000. מה קרה? את הכסף הזה ג'ורג' וושינגטון לא יחזיר. אבל יום אחד הוא קורא לחבר היהודי ואומר לו, בוא רגע למשרד. אני רוצה להכיר לך טובה, הכרת הטוב, על מה שעשית למעני. הוא אומר לו, יהודי מה? הוא אומר לו, אני נותן לך את האפשרות לעצב את השטר הראשון של אמריקה, את הדולר של האחד. אתה תעצב אותו, אתה תצייר את מה שצריך. מה שלא צריך אנחנו נוסיף, אתה תעשה את מה שצריך. אמר לו היהודי, בסדר גמור, אין בעיה. הדולר של האחד. עכשיו אני יוצר פה לפני שאני אראה לכם מה הוא צייר, שנייה, ואני חוזר לפרשת שבוע. תישארו איתי. פרשת שבוע שעברה, פרשת עקב, כתוב כך, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו משפט פשוט. בן אדם חושב שהוא יברח להודו, יברח לאמריקה, יברח לתאילנד, שם הוא גם ימצא את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן את התבונה בבריות, בבני האדם, שגם בדברים גשמיים הוא נמצא. לדוגמה, מגן דוד, דגל ישראל, יש בו מגן דוד. דרגות של צבא, יש בזה גם מגן דוד. יש בזה גם סימנים. מטבעות, כסף, שטרות, יש על זה פסוקים, יש על זה סימנים, יש על זה ציורים. כנסת ישראל, הכנסת, חנוכיה, עלי זית. גם בדברים גשמיים, הקדוש ברוך הוא נמצא. יעני, מגן דוד זה קדוש? לא קדוש, יעני. לא, זה סמל יהודי. פשוט סמל יהודי. מהתנ"ך עוד? מהתנ"ך. מגן דוד המלך. עכשיו שימו לב. הבנת ציין? אומר הקדוש ברוך הוא ישמר לך. דגל ישראל זה מהתנ"ך. פן תשכח את השם אלוקיך. זאת אומרת, אתה תגיע לאמריקה. תסביר לו את זה. אתה תגיע לאמריקה, ואתה תראה שבאמריקה הכסף הכי סחיר היום בעולם דולר, הקדוש ברוך הוא נמצא. מה עשה אותו יהודי? הוא לקח את הדולר, הוא לקח את הנייר וצייר אותו. איך הוא צייר אותו? לא, זה יהיו. עוד דבר, מה יש לשים 50? שימו לב, פה מה שאתם רואים, זה קודם כל ג'ורג' וושינגטון. זה הנשיא, זה הנשיא של אמריקה. רגע, תכף אני אראה לך את מה שאנחנו צריכים לראות. בלי שום קשר, פה כתוב בדולר, in God we trust. אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא, שלצערנו, על השטר של ישראל לא רושמים כזה דבר. שתבינו איזה אבסורד אנחנו נמצאים עם ישראל. אמריקה רושמת את זה על הדולר שלה, אנחנו לא רושמים את זה על הכסף שלנו. in God we trust, אנחנו סומכים על האל. עכשיו שימו לב מה הוא עשה פה. יש פה נשר. תראה פה. שנייה, אתם לא יודעים שום דבר, אז אל תגידו יש פה נשר. שם פירמידה. תראה. הנשר זה הסמל של אמריקה. אמריקה, הסמל שלה זה נשר. הנשר יש לו כנפיים.
מתחת לכנפיים יש ציפורניים. בציפורן אחת הוא מחזיק חרבות, חיצים. בציפורן שנייה יש לו עלה, גבעול עם עלים. אני אומר אמת? אמת. מספר החיצים? 13. מספר העלים? 13. 13 ועוד 13? 26. זה בדיוק גמטריה של מה? י' כ' ו' כ'. שם השם. י' זה 10, A זה 5, ו' זה 6, A זה עוד 5, 26. מעל הנשר יש נקודות. אתם רואים נקודות? תסתכל טוב ציון, איזה צורה הנקודות מצוירות? למה רק ציון? מגן דוד. מגן דוד. תראה לי. הנקודות מצוירות במגן דוד. תראה את זה? איך קרה? אני לא רואה. מעל הנשר יש נקודות. שימו לב באיזה סרטוט זה. ציור של מגן דוד. אתה קומפר? כבודו, רוצה לראות פה כבודו, הנה פה. וואו. איזה איכות יגנו. רואים? מה זה הדבר הזה? אתם מבינים? עכשיו רגע, אני לא סיימתי. תחזרו למקומות. תחזרו למקומות. זוז, גיא, אתה... אותו יהודי, מה הייתי שבת לי מול הרב? אותו יהודי בעצם, מה זה? היהודי משתלט. אמנם הוא צייר שטר של אמריקה, אבל בתוך שטר של אמריקה הוא הכניס את הקדוש ברוך הוא. עכשיו שימו לב להמשך. יש עוד? כשאותו רב שסיפר את הדבר הזה, שמעתי את זה ממנו, כשהוא סיפר את העניין הזה, קם מתוך הקהל בחורצ'יק אמריקאי, סטודנט אמריקאי יהודי שחזר בתשובה, ואמר לרב שאת הדבר הזה שהרב סיפר מספרים בשיעור היסטוריה בבתי ספר באמריקה. שמה? שהג'ורג' וושינגטון לקח הלוואה מיהודים וכסף הוא לא החזיר, אבל הוא נתן לו את האפשרות לעצב את השטר של אמריקה. עכשיו שימו לב לדובדבן שבקצפת. היום, בדור של היום, במאה ה-20 של היום, אמריקה, החברה הכי טובה של מדינת ישראל, מזרימה למדינת ישראל כל שנה בין 4 ל-10 מיליארד מעבר לנשק שמגיע אלינו בקטע של המטוסים, שזה מיליארד. מעל 4 איזה מיליון? מה זה 10 מיליון? עם 10 מיליון אני קונה לך עמר אחד לבסיס. איזה 10 מיליון? מעל 10 מיליון. מה אמריקה אומרת בישראל? תקשיבו טוב. אם אתם לא תתנהגו יפה, אנחנו עוצרים את הכסף. אבל אמריקה לא יודעת דבר אחד, ש$800,000 יהודים נתנו לוושינגטון. והוא יחזיר להם את הכסף ליהודים? לא. הוא לא יחזיר. אז לפי הריבית של כמה היום... ריביות זה על $800,000 במשך 150 שנה? כמה ריבית? מה, הריבית הזה יותר גבוהה, אני חושב... מיליארדים. אז מה אמריקה אומרת למדינת הנשיא הבא הוא ישראל? יהודי. אם אתם לא תתנהגו יפה, אנחנו לא ניתן לכם. אבל אמריקה לא יודעת דבר אחד, שאת הכסף הזה היא חייבת. אמריקה לא אותו דבר אחד. שמה? עוד כמה זמן עושים שם בחירות? 4 שנים? לנשיא ארצות הברית? הנשיא הבא הוא יהיה יהודי. זו, אפשר לסיים את ההסכם. הנשיא הבא הוא יהודי, אני אומר.